ידעו שכל מה שאדם עובר בחיים, מה זה גם זו לטובה? זה לא הפירוש זה רע וזה, וגם זו לטובה הפירוש גם הרע הזה הוא טוב. אנחנו רק לא יודעים איך לסדר ואיך להבין שהרע זה טוב. אנשים חושבים זה רע, לא זה טוב, זה טוב. עכשיו בן אדם רואה, חושב, מישהו עשה לו בעיה, לא זה טוב, איפה זה טוב? אנחנו לא יודעים, יש בזה טוב. יש בזה טוב, מה טוב? אנחנו נדע לאורך הזמן. אנחנו אומרים לכל האהובים והחביבים פה, שעברנו הרבה דברים לא פשוטים בחיים. סרטן ועוד סרטן ועוד סרטן וצרות ודברים לא פשוטים, שאנחנו מסתכלים אחורה, שכל דבר שעברנו זה היה טוב. זה היה טוב, גם אם זה היה נראה באותו רגע קשה ורע ולא טוב, זה היה טוב מאוד מאוד מאוד. ומכל דבר היה ישועה ודבר יותר טוב, והדברים נהיו יותר טובים. ומי שחושב שהוא יכול לעשות לא טוב, ועושה, יוצא מזה בסוף טוב. אדם הולך בשלמות עם הקדוש ברוך הוא, בתמימות ובשלמות, הוא לא צריך לדאוג ולא לחשוב מכלום.